אל הפיקניק את כולם לוקח. יופידו על הבנות, על הקזם אני הנה הוא. שיר משחק והפתעות וכל מה שתרצה. תרבית עם סבא אתה מוצא. שסבא לפיקניק יוצא. כובע קש גדול מעל, פרצוף צוחק מתחת. כי מצב רוח טוב תמיד תמיד כדאי לקחת. יופידו על הבנות. איפה יש ימים כאלה, יום יפה כמו פלא, עם הפתעות וכל מה שתרצה. לא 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 לא, לפיקניק אז עם סבא בוא נצא. לקחנו חץ וקשת, חבלים ברשת, ושתי חכות, אחת קצת משומשת, מפת טובה לדרך, פלסטרים לברך, ואוכל 200 איש בערך. קפיץ ארוך מתוח על גלגל שטוח, מפתח שמשאיר הכל פתוח. ומשהו שסבא שם בתוך מוסח חומם שאף אחד עוד לא יודע מה. אז מה מחכה לנו, איך שנגיע ומי את כולנו יפתיע? ומי ומו ומה, יהיו חיות יהיו גמי ומו ומה. אלף חיות בלי בעיות, על הבלו, על הקזם אני הנה הוא. סבא טוביה אל הפיקניק את כולם לוקח. יופידו על הבלו, על הקזם אני הוא. איפה יש ימים כאלה, יום יפה כמו פלא, עם הפתעות וכל מה שתרצה. לא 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 לא, לפיקניק אז עם סבא בוא נצא. אז בוא נצא, אז בוא נצא, אז בוא נצא. סבא, מה? ביער הזה יש חיות מפחידות? מה פתאום? רק חיות נחמדות. יש שם משהו מאחורי עץ. אלה חברים שלי. זה ג'קי הג'וק וטולי התולעת. הם לוקחים חלק בסיפורים שלי, בשירים, במשלים. מה זה משלים? משל זה סיפור על חיות. לא, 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 לא. משל זה סיפור על בני אדם. אבל אמרת חיות. כן, כי אם למשל רוצים דרך משל לספר למשל על משל למשל, הבנתם? אני למשל לא הבנתי כלום, למשל. הוא לא מסביר להם טוב. משל זה... מה זה משל? משל זה סיפור על חיות, שממנו לומדים בני אדם כיצד צריך להתנהג. אם אתה בקיץ שר, אז בחורף כמו צרצר, צא כבר לרקוד, בוא אל המסיבה. אם את כמו הנמלה, שקדנית ועמלה, די לעבוד! בואי למסיבה. צ'קי רוקד עם טולי, טוביה קורא חכו לי, עוד סיפורים ספרו לי, הנה זה בא. אם אתה שואל רעד, לך תמצא לך עורד, תפוס את הגבינה, בואי למסיבה. אוכל כמו צער וניצחת את הארנב, שוק מנגינה, בוא אל המסיבה. צ'קי רוקד עם טולי, טוביה קורא חכו לי, עוד סיפורים ספרו לי, הנה זה בא. אם מקצה אותך דבורה, התנפחת, לא נורא, קח דבש מתוק, בוא אל המסיבה. הנה גברת חסידה, כל הזמן היא מפסידה, די כבר לצחוק, בואי למסיבה. אם ראיתם למשל דוב ארנק וגם שועל מתגלגלים מצחוק, בואו למסיבה. בואו למסיבה. אוף, משעמם לי משהו נורא. אני חייב למצוא לסדר איזה מישהו. רגע, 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 יש לי הצעה מושלמת. לסדר חיה נחמדה, אבל קצת מטונטנת. לא, לא העורב, גם לא הקרפדה. אני אזמין לסעודה את הגברת חסידה.
הגברת השכנה, החסידה, הנכבדה, אל השואה תבוא עינה, תקבלי סעודה. הגברת השכנה, החסידה, הנכבדה, אל השואה תבוא עינה, תקבלי סעודה. מקור ארוך יש לאורחת, אבל שטוחה היא הצלחת. אי אפשר דבר לתפוס, לא לנגוס ולא ללוס. אי אפשר לשתות מכוס כשטוחה. איזו ארוחה, בדיחה. לא יפה שואל. הוא העליב אותי השואל הזה, אבל אני עוד אסדר אותו. אני אלמד אותו לכך שהוא לא ישכח לעולם. שואל שכן שלום על אתמול, תודה לך. בוא לחסידה היום, תקבל ארוחה. שואל שכן שלום על אתמול, תודה לך. בוא לחסידה היום, תקבל ארוחה. כלים צרים לה מארחת, צרה צרורה היא הצלחת. אי אפשר דבר לתפוס, לא לנגוס ולא ללעוס. אי אפשר לשתות מכוס סמוקה, כי בפנים האף נתקע. סוחבת גרגיר כזה ענק? כי אוגרת מזון לימות החורף הקרים. סבא, אבל עכשיו קיץ. כן, אבל מי שתורח בערב שבת אוכל בשבת. נכון. ולמה הנמלה הגדולה הזאת לא סוחבת כלום? זאת לא נמלה, את לא רואה שזה צרצר? צרצר בטלן ששר כל היום ומתופף. זה היה בסוף הקיץ, האוויר היה חמים, היא עבדה כמו משוגעת, ואני עושה חיים. בוקר אור, צ'רלי. ואת הנמלה החרוצה שלי, היחידה שמדליקה אותי. אתה חוסם לי את הדרך ככה, נורא קשה לי. קשה לי, את רחוקה ממני. תפסיק להשאיר, באמת, אתה נורא מבלבל אותי עם כל מילות האהבה שלך. יפה שלי, את כל מילות האהבה קשור בסרט. סרט? נראה אותך בסרט של החורף כשיהיה קר. למענך אני אשכח את חולשותיי. יאללה, צ'רלי. לך הביתה, שלום ותודה. יאללה, צ'רלי, לך הביתה. שלום ותודה. צ'רלי, אני מזהירה אותך, אני תכף שוברת לך את הברדוקה. זה לא ברדוקה, זה דרבוקה. תן לו בדרבוקה, לא נפסיק לשיר. לא. ואז הגיע החורף. איזה מבול. תפס אותי בהפתעה גמורה החורף הזה. קר לי, רטוב לי, רעב לי. אולי לנמלה נשאר איזה משהו לאכול. זאת אגרה גרגירים כמו משוגעת כל הקיץ. נמי! נמי! מי שם? זה אני, צ'רלי! מה אתה רוצה, צ'רלי? מה אני רוצה? דבר מהר! הרוח חודרת פנימה והמחושים שלי מתקרים. תראי, נמי, אין לי בית. אין לי אוכל, אין לי יכול יותר לסבול. נפלא, ממש יוצא מן הכלל. תגיד, מה עשית כל הקיץ? עשיתי כל ערב טברנה על הדשא, איך יכולתי לעבוד? בטח, כל הקיץ שרת? אז עכשיו חביבי, לך תרקוד. נמי, נמי. בגלל זה אומרים, לך אל הנמלה עצל, ראה דרכיה וחכם. השגת את הכובעים האלה? איש אחד מכר לי אותם. כובעים בשק יש לו למוכר, שהולך מכפר אחד לכפר אחר, בדרך ביער שר ומנגן, כובעים למכור הוא ככה מתאמן.
נקי אם יש לך קרחת. מגבעת לקוסר, מפנסת של מפיון, בובה צמר מחמם, קדת ציון. רק ככובע המוכר איש אינו קונה. למה? כובע, מה זה משנה? כבד השק וכואב הגב, המוכר בין העצים לישון שכב. מכל עץ ביער ירדו הסקופים, מתגנבים לסק וכובעים חוטפים. כובע איתקי עם שושנה בורחת, כובע ענקי לקוף עם הקרחת. מבעת לקוסם, מכנסת של מוקיון, כובע צמר מחמם, קסדת שריון. רק את כובע המוכר לא כדאי לחטוף. למה? כובע, כי אותו לא רצה שום כוף. אז המוכר לקופים צעק, חשופים, אך תראו כובעי לשק. הניף הוא ידיים, פניו כעסו, הקופים כמוהו בדיוק עשו. למוכר בסוף נמאס מהמשחק, ומרוב ייאוש את כובעו זרק. אך איזה פלא, הייאוש הועיל, כל קוף כמוני כובעו איפיל. כובע איתקי עם שושנה פורחת, כובע ענקי אם יש לך קרחת. מבעת לקוסם, מכנסת של מוקיון, כובע צמר מחמם, רק ככובע המוכר לא נחזיר לסק. למה? כובע, שיהיה לקופים משחק. ילדים, מי אתם חושבים החיה הכי איטית? צב. ומי החיה הכי מהירה? זה קל, ארנב. אבל יכול להיות שבתחרות ריצה צב ינצח ארנב? כן, לא. מה פתאום? אולי? בטוח. לפחות בסיפור הזה. אנו הולכים ברגל, אופה, אופה, אנו הולכים ברגל, אופה, לא, לא, לא. היי, תגיד, לא כבד לך לסחוב את הבית על רגליים כאלה עקומות? הרגליים שלי טובות בדיוק כמו שלך, ואני אפילו מוכן להתערב איתך שאנצח אותך בריצה. אני מוכן! רגע, צריך שופט. נקרא לינשוף. הינשוף? מקובל עליי בהחלט. התערבנו, ינשוף! כן, שלום רב, אני הינשוף. מה המקרה? התערבתי שאנצח אותו בריצה. תגיד, אתה נורמלי, צביקה? הוא הרבה יותר מהיר ממך. אבל אני חכם ממנו. אפילו אם יתנו לו גלגלי עזר, אני אוכל אותו בלי גזר. זהו קו הזינוק, מכאן אתם מתחילים את הריצה, ועליכם לרוץ ולהגיע חיש קל עד לשם. שם זהו קו הסיום. הראשון שנוגע שם... אני! הוא ניצח בתחרות. עד כאן זה ברור? ברור, ברור. זה יוצא מן הכלל. אני מבקש משני המתמודדים למקומות. איקון אכן... כן! רוצה כבר. תודה. והוא עוד לא עבר חצי מהדרך. נראה לי שאני אנמנם קצת. ילדים, תאירו אותי כשהוא יתקרב לקו הסיום, בסדר? ואל תשכחו לצעוק גזר. לילה טוב. אה?
אנו הולכים ברגל, אופאי, אופאי. אנו הולכים ברגל, אופה. ישן? איזו דרמה, איזו מתח. הצו מוביל בתחרות הריצה, הוא עומד לנצח בתחרות. אבל מה קורה עם הארנב? הוא ישן על המסלול, צריך להעיר אותו, זה פשוט לא בסדר. זה גברן. הוא מגדל דבורים בשביל לייצר דבש. אז פעם אחת גנבה הצירה את חלת הדבש מהכברת של הדבורה. היי, צירה, גנבת, את גנבת לי את חלת הדבש שלי ישר מתוך הכברת. זהו שוד לאור היום. סליחה מתוקה, אבל חלת הדבש הזאת שייכת לי. אני ייצרתי אותה בעצמי. צרעות לא מייצרות דבש. את רוצה שאני אקוץ אותך? לא ממש. אני מציעה שנלך לינשוף החכם והוא יקבע למי שייכת חלת הדבש. החלה שלי. היא שלי. שלי. היא שלי. היא שלי. אדוני מר ינשוף השופט, זה נורא, זה דחוף באמת. הצירה הזאת מגעילה ממש, היא גנבה לי את חלת הדבש. אדוני השופט הינשוף, זהו שקר נורא וחצוף. הדבורה היא יצור קוקו עלי, וחלת הדבש בכלל שלי. גבירותיי הצירה הדבורה, בוא עכשיו ננהל חקירה. כל אחת תשיב לי על שאלה, אז אדע עם החלה שלה. ונתחיל עם גברת צירה. איפה גרה הדבורה? א' בלול, ב' בעורבה, ג' ברפת, ד' בכברת. ג' ברפת! סופי? סופי, ברפת! מטורפת, בכברת, אפילו את השם היא לא זוכרת. ועכשיו שאלה לגברת דבורה. ממה מייצרים את חלת הדבש? א', ממרשמלו, ב', מקטשופ, ג', מדונג, ד', מקרמבו. ג' דונג, בזה סופי! הללויה! חלת הדבש הולכת ישר אל הדבורה! יס, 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 יס! ואותך, אני יודע, קוץ! לא מדופשך ולא מעוקצך! איזה ילדה חכמה את. מאוד. והממתקים פשוט נמסים בתוך הפה המתוק שלך. ונבלעים בתוך הגרוף החמוד שלך שסגור כל כך חזק. תני לי מתוקה. אל תתחנף, לא תקבל כלום. קשוחה. מאמא מיה, מה אני רואה שם למעלה? חתיכה של גבינה צהובה עם חורים מפריחה ג'יפה כמו שאני אוהב, וזה עושה לי תאבון. צריך איכשהו לפתוח לה את הלוע ואז את הגבינה אני אוכל לבלוע. רגע, צץ לי רעיון מדליק לאיזה טריק. איזה אורבנית יפה, מהממת. איכס, מכוערת כמו הלילה. למה את סוגרת את הפה? נו תשאירי, זה לא יפה. שותקת, אה?
פה סגור כממש כמו על ריץ'ראץ'. תשאירי אורבנית, באמת, שזה, מה שזה? יש לך קול כל כך מיוחד. מה, כשאת פותחת את המקור, יוצא לך קול כמו של חמור. לא, לא, זה כמו של מסור. זה לא, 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 זה כמו שירה של אנקור. אם את לא שרה עכשיו, פור פבור, אני אומר לך אורבנית, אני אמות פה על המקום. הנה, תראי. אני מת, נו, אני מת. רק נתתי לה מחמאה, והיא נמסה כמו חמאה. תחזיר לי את הגבינה, אני אקרא למשטרה. נוסף לגבינה, זה צריך גם תבונה. משטרה! רב פקד בולבול לשירותך, מה קרה? הבנתי אותך. אל תדאגי אורבנית, אנו נתפוס את השועל הארמומי הזה בן לדן, בן לילה. אבל בפעם הבאה יזערי לך מדברי חלקלקות וחנופה. חנופה, חנופה, חג יפה כל כך. ילדים, הקשיבו לשירת הציפורים. הפשוש, העפרונית, הבולבולים. פעמיים בשבוע הם מתאספים שם על צמרת הברוש ושרים. בלי תווים. אך, איזו מקלה. לא, לא, לא. לא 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 מקלה, לא לא לא. על ראש הבוש שבחצר שמחה והמולה, שם כל הציפורים בעיר הקימו מקלה. האפרונית הסולנית נקטה את הגרון, שילבה כנף זקפה מקור וגם פצחה ברון. ציף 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 ציף, שריק שרק שריק שרק, בול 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 בלבה. לא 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 לא. וכל מי ששמע אמר, אך, איזו מקלה. לא לא לא, מקלה לא לא, לא לא לא. פתאום הפסיק את השירה בשושך הזעיר. אם אין מילים ואין תווים, אני לא מוכן לשיר. אנחנו לא רוסים מילים, רק זו הבולבולים. אנחנו גם ללא מילים, נורא מתבל בלים. שריק שרק שריק שרק, בול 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 בלבה. לא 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 לא. וכל מי ששמע אמר, אך, איזו מקלה. אוי די כבר די לכם לשיר, צעק פתאום הברוש. לכו לישון כבר מאוחר, כואב לי כבר הראש. האופרטה יפה לא בצופה, מחר יצף צפו קונצרט על עץ הצף צפה. ציף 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 ציף, שריק שרק שריק שרק, בול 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 בלבה. לא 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 לא. וכל מי שישמע יאמר, אך, איזו מקהלה. אך, איזו מקהלה. לא לא לא, מקהלה לא. סבא הביא ענבים! איזה ענבים? סבא, אני מתערבת איתך שעל ענבים אין לך סיפור. על ענבים לא, אבל על שועל שאהב ענבים דווקא יש לי. הנה קרב שועל רעב, מרים עיניו אל על. בראש העץ אשכול נוצץ, קורץ אל השועל. איזה מין ענבים מגניבים עריבים, מטריפים אותי כל כך, לאכול אותם מוכרח. איזה מין ענבים מגניבים עריבים, מטריפים אותו כל כך עליי, לאכול אותם מוכרח. קפץ, קיפץ, חיבק את העץ, טיפס ואופ נפל. הוא לא ויתר ושוב ניתר, הריר מפיו נזל. איזה מין ענבים מגניבים מרהיבים, מטריפים אותי כל כך, לאכול אותם מוכרח. איזה מין
בסוף חלש ומיואש, לארץ הוא צנח. רעב מושפל, אז השואל לענבים צרח. איזה מן ענבים, עלובים רקובים, מי צריך אותם בכלל? מסתלק לו בחסל. איזה מין ענבים, עלובים רקובים, מי צריך אותם בכלל? מסתלק לו בחסל. סבא נרדם. הוא נוכח כמו טרקטור. זה לא יפה לארץ סבא. אוף, משעמם פה, לא באנו לישון פה. כן, אבל סבא צריך לנוח, הוא עייף מהפיקניק. שקט, שקט, שיהיה, כי ישן פה האריה. המלך נוחר, זהות שרק שרק לא יתעורר. נמלא. אכבר טיפשון ותסתלק. אכבר טיפש, בשבילי אתה פשפש. אתה לא מתבייש? איך אכבר כזה קטן למלך גדול כמוני יכול לעבור? אז עוף מכאן ואל תחבור. אך ברשת של צייד האריה פתאום נלכה. המלך נוהם באכבר ואת החבלים כרסם. שחרר אותי, שחרר, שחרר אותי מהר. על כל החבלים אני כבר מתגבר. שחרר אותי, שחרר, וככה יתברר שלהציל אריה גדול אכבר קטן, קטן, קטן גם הוא יכול. אתה אמרת את זה. פעם אחת דו ושואל תפסו ארנב, קשרו אותו לגזע עץ ורצו לאכול אותו. אבל הארנב התחכם, סידר אותה, התחיל לצחוק. הוא התחיל לצחוק. אז הדו והארנב נורא הסתקרנו, מה הוא צוחק כל כך הרבה? אמר להם שהוא מוכן לגלות להם איכה נמצאת נקודת הצחוק, אבל בתנאי שישחררו אותו קודם. שחררו אותו, הוא לקח אותם לחור בגזע עץ שבו הייתה כברת של דבורים. הם דחפו את האף לתוך החור, הדבורים עקצו להם את האף, האף נהיה אדום כמו הגווניה, וככה התחמקה להם הארוחה בין האצבעות. חלי, הוא מצחיק לי, כמה זה מצחיק לצחוק. חחחח, זה לא מפסיק לי, בא לי כל הזמן לצחוק. צחוק לי בעל חיי, צחוק לי ברגליים, צחוק עד השמיים. כמה זה מצחיק לצחוק. אם אתה ארנב קטן, גודל רבע אוף, והדור והשועל באים אותך לטרוף. הם תופסים אותך חזק, הם עומדים אותך לחנק. אי אפשר לברוח ולרוץ רחוק, אז גלה לנו את נקודת הצחוק. חחחח לי, הוא מצחיק לי, כמה זה מצחיק לצחוק. חחחח, זה לא מפסיק לי, בא לי כל הזמן לצחוק. צחוק לי במותניים, צחוק לי באוזניים, צחוק על השמיים. כמה זה מצחיק לצחוק.
מצחיק לצחוק. היא מונחת לפניך ארוחה חמה, וכי תתפלא אחר כך. הופי, נעלמה. אז בפעם הבאה תיזהר ותשמר, ותאכל את הארוחה יותר מהר. חחחה לי, הוא מצחיק לי, כמה זה מצחיק לצחוק. חחחה זה לא מפסיק לי, בא לי כל הזמן לצחוק. צחוק לי בלחיים, צחוק לי ברגליים, צחוק לי במותניים, צחוק לי באוזניים, צחוק עד השמיים. כמה זה מצחיק לצחוק. כמה זה מצחיק לצחוק. ועכשיו ילדים לקינוח. סבא, אפשר עוד אחת? מה עוד אחת? קיבלת שתיים, את רוצה עוד? כן. איך אתה אוכל כל כך הרבה ביצות? ביצים. אני לא אוכלת את הכל, אני רק לוקחת את ההפתעות שבפנים. זה מזכיר לי סיפור על עיקר אחד. רוצה רק עוד, עוד, עוד להתעשר, עוד יותר הרבה ועוד יותר מהר, ועוד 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 יותר עכשיו. התגילי לי הרבה בביצי זהב. אני רוצה רק עוד, עוד, עוד להתעשר, עוד יותר הרבה ועוד יותר מהר, ועוד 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 יותר עכשיו. התגילי לי הרבה בביצי זהב. אבז השמנה בטח בביטנה, יש המון ביצי זהב. למה רק אחת כל בוקר? בוא נוציא הכל עכשיו. אני רוצה רק עוד, עוד, עוד להתעשר, עוד יותר הרבה ועוד יותר מהר, ועוד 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 יותר עכשיו. ממך יצאו הרבה בביצי זהב. אני רוצה רק עוד, עוד, עוד להתעשר, עוד יותר הרבה ועוד יותר מהר, ועוד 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 יותר עכשיו. אז אותה לקח את ביטנה פתח, איך הוא התעלף כמעט. לא הייתה בפנים אפילו לא ביצת זהב אחת. מי שרוצה רק עוד, עוד, עוד להתעשר, עוד יותר הרבה ועוד יותר מהר, ועוד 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 יותר מיד, בסוף רק כלום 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 נשאר ביד. מי שרוצה רק עוד, עוד, עוד להתעשר, עוד יותר הרבה ועוד יותר מהר, ועוד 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 יותר מיד, בסוף כלום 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 נשאר ביד. כלום. ועכשיו ילדים, כולנו הולכים למסיבה. ביחד יש מסיבה היום, ביחד יש מסיבה. ביחד כל החיות פתאום החליטו שיש מסיבה. הגדולים עם הקטנים כולם, כולנו מוזמנים. ומי שבא ברוך הבא למסיבה ביחד. הגדולים הביאו קש, נתנו לדוב יוקש, וכל חבר מורכב למימל הזיר יחזר. בעיניים עצומות כל החיות כולם חולות, שפעם מחר יבואו שוב למסיבה ביחד. הדורים יביאו קש, יתנו לדור מרגש, וכל פרקול מול כל
צפרנים, לילה ישיר צלצל, אריה יצחק עם האחבר לצפור. עורם שיעור על מחן פרידה, יוכלו שם סעודה וכל פיקוד מותר. למנכלה ישיר צלצל, אריה יצחק עם האחבר לצפור. כזם אני הנה הוא סבא טוביה אל הפיקניק את כולם לוקח יופי דוק על הבדום על הכזם אני הוא איפה יש ימים כאלה יום יפה כמו פרא עם הפתעות בכל מה שתרצה לא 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 לפיקניק אז עם סבא בוא נצא אני רוצה רק עוד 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 להתאשר עוד יותר הרבה ועוד יותר מהר ועוד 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 יותר עכשיו עתילי לי הרבה בביצי זהב אני רוצה רק עוד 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 להתעשר עוד יותר הרבה ועוד יותר מהר ועוד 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 יותר עכשיו עתילי לי הרבה בביצי זהב איזה מין הענבים מגניבים מרביבים מטריפים אותי כל כך לאכול אותם מוכרח איזה מין הענבים נקי אם יש לך קרחת מגבעת לקוסר מצנפת של מיליון בו בצמר מחמם קטן ציון רק ככובע המוכר איש אינו קונה למה? כובע, מה זה משנה? שקט שקט שיהיה כי ישן פה שם זהו דבר וכל פיקוד מותר